יוגה בשבילי זה חופש. הכל מתנקה, המוח מתנקה, הלב נפתח. בשבילי זה פעילות פיזית אולטימטיבית. השטנגה זה רצף של תנוחות שמחוברות בזרימה. התרגול הוא גופני. הוא משפר את הגמישות, מחזק את הגוף, את הקורדינציה, את השיווי משקל, סיבולת לב ריאה. הגוף מוביל אותך, הוא שעה. דרך התרגול הפיזי הזה אנחנו נכנסים לדממה, לרגיעה, לשקט שלנו. עכשיו, כשאנחנו מפנים מקום לשקט שלנו, נכנסת לנו חיוניות. החיים נכנסים פנימה. אין מי שמגיע לרויטל ולא נדלק. היא סוחפת. אתה מתאהב ביוגה דרכה. היא מאוד מאוזנת בצורה מדויקת, בין זה שהיא מאתגרת אותנו, לבין זה שהיא מעודדת אותנו לקבל באהבה את המקום שאנחנו נמצאים בו. בסטודיו יש מגוון שיעורים בכל מיני רמות, כך שמתאימים לכל בן אדם לבוא ולהשתלב, ממתחילים ועד למתקדמים ומתקדמים מאוד. לרויטל יש את הסבלנות לדייק ולהגיע לכל אחד, לתת אותה הרגשה שהוא היחיד באותו רגע. האנרגיה שלה עוברת אליך ואתה מתחיל את היום מחייך. אני רוצה כל הזמן להיות ביוגה. יוגה היא לא נפרדת מהחיים. היא מכניסה את האפשרות הזאת לתוך החיים היומיומיים שלנו. וכובשת אותם כמשהו שהוא מעלה אותנו למעלה. אתם רוצים להתחבר לעצמכם, לגוף שלכם, לעוצמות שקיימות בגוף, לשקט שקיים בתוככם, לקבל חיוניות, לקבל שמחה, להתחבר לחיים. אתם מוזמנים לשיעור היכרות. תתנסו, תחוו, ואולי תפתח לכם דרך חדשה, דרך מופלאה, הרפתקנית שתחבר אתכם לחיים, לחיים אמיתיים.